אוקיי, היי, זה סרטון שלא ממש קל לי לעשות, לחלקכם זה כנראה יראה מוזר, כי זה לא משהו שכולם מצליחים להבין, כאילו לחלק מהאנשים זה נשמע קצת מגוחך מהצד. ניסיתי לצלם את הסרטון הזה בסוף שבוע, אבל כל המשפחה שלי הייתה בבית והכל, החלטתי שאני רוצה לצלם את זה כשאין אף אחד בבית, למרות שבתכלס זה לא משנה, בגלל שאם הם רוצים הם יכולים לראות את זה אחרי זה באינטרנט, אבל החלטתי שכאילו זה טיפה פחדני, שאני מעדיפה שהם יראו את זה באינטרנט מאשר ישמעו את זה מעבר לדלת, ככה שאני לא אאלץ להתמודד עם זה ישירות. כאילו אני עושה מזה כאילו זה משהו טרגי כזה, וזה לא, הכל בסדר, כאילו זה פשוט נושא שקשה לי לדבר עליו. יש לי משהו שהוא סוג של פחד מהעולם החיצון, זאת אומרת פחד מהעולם שבחוץ. וואו, אני מרגישה את הלב שלי. שזה אומר, basically, שאני פשוט פוחדת מהעולם שבחוץ. עכשיו, אני יודעת שאני לא הבן אדם היחיד, אני יודעת שכולם פוחדים ברמה כזו או אחרת מהעולם שבחוץ, כי זה מאוד מפחיד, אבל לא יודעת כל כך להסביר את זה. אני מאוד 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 פוחדת מהעולם שבחוץ, אני מאוד מאוד פוחדת להתמודד איתו. לקח לי המון זמן להבין את זה, זאת אומרת, שזאת הבעיה, כי אני חשבתי שיש לי בעיה מאוד ספציפית, שזה נגיד להיות בתוך מסגרת, להסתדר עם מסגרות, כי אף מסגרת שהייתי בחיים שלי לא ממש הסתדרתי שם. חשבתי לעצמי שאולי נגיד אם זאת מסגרת שאני רוצה להיות בה ואני אהיה בה מבחירה, אז אולי אני כן אצליח להתמיד בה, אבל גם כשאני עכשיו כביכול בלי אף מסגרת ויכולה ללכת לעשות מה שאני רוצה, אני נשארת בבית, רוב הזמן אני בבית, וזה בגלל שאני פוחדת להתמודד. כאילו כל הזמן שואלים אותי, אם אני לא באף מסגרת אז למה אני לא הולכת לעבוד, למה אני לא הולכת לחסוך קצת כסף, וזה בגלל שאני פשוט נשמע מטומטם, אבל זה בגלל שאני פשוט יותר מדי פוחדת לעשות את זה. אני לא ידעתי שאני בן אדם כל כך חרדתי, עד שבאמת הגעתי למקום שבו יש לי את האופציה באמת לעשות מה שאני רוצה. זאת אומרת, אני לא בבית ספר ואני לא בצבא ואני לא בשירות לאומי, וכרגע כביכול אני יכולה ללכת ולעשות מה שאני רוצה. והדבר שאני הכי רוצה לעשות בחיים זה ללמוד מוזיקה. עכשיו, למה אני לא עושה את זה? זאת אומרת, אין שום דבר שיוצר בעדי כביכול. התחלתי ללכת לטיפול פסיכולוגי לפני משהו כמו שנה, במטרה מאוד ספציפית, כי חשבתי שהבעיה שלי היא מאוד ספציפית. המטרה שלי הייתה, כשהתחלתי ללכת לטיפול הפסיכולוגי, זה לחזור לשירות לאומי. שהבנתי שאני לא מסתדרת שם, אז אמרתי, אוקיי, אולי אני אנסה ללכת לעבוד, ושמתי את זה בתור המטרה שלי. אבל הבנתי שהבעיה היא לא במסגרת ספציפית, הבעיה היא בזה שאני פשוט פוחדת להתמודד עם כל דבר שהוא. אני לא יודעת להתמודד עם העולם שבחוץ. ואני באופן אישי, כאילו, כן, זה עכשיו יישמע כמו פסיכולוגיה בשקל, אבל זה מה שאני, הדבר הכי שאני מצליחה לחשוב עליו, שזה נובע מזה אולי, שבגלל השנים שבהם הייתי בדיכאון, זאת אומרת, המחלה עדיין קיימת, היא לא נעלמה, אני עדיין מטופלת, אבל כרגע אני לא בתקופה של דיכאון. אז בגלל שכל כך הרבה זמן הייתי במצב כזה של שכל מה שנאבקתי עליו היה להישאר בחיים, ולא באמת התמודדתי עם העולם שבחוץ, אז אני חושבת שיש אצלי סוג של פער, כי עד שהצלחתי לטפל בעניין הזה של הדיכאון ולהגיע לסוג של איזון פחות או יותר, הגעתי כבר לגיל 20. על פניו עכשיו אני לא בדיכאון ואני יכולה ללכת ולעשות מה שאני רוצה, וזה כאילו מה שייחלתי לו כל החיים. אבל אז אתה מגלה שזה פשוט מפחיד ללכת ולצאת לעולם בפעם הראשונה כביכול בגיל 20 ולחוות דברים בפעם הראשונה בגיל 20, בגלל שמה שאתה היית עסוק בו זה אני לא יודעת להגדיר את זה אפילו. בוא נגיד, אתה לא הייתי איתנו, כאילו חלק מהזמן, הייתי ב... אני לא יודעת להסביר את זה. כאילו ההרגשה של דיכאון זה לא משהו שאני כל כך יודעת להסביר, אבל זה מאוד הטריד אותי הרבה מאוד זמן, כי אני תפסתי מעצמי בן אדם, נגיד, שיש לו קוסמק, עומד להיגמר לי הסוללה. אני תפסתי מעצמי בן אדם בעיקרון שנגיד סובל מדיכאון, וחרדה הייתה לי בעיקר בזמן הצבא, וחשבתי שאחרי שהשתחררתי מהצבא אז לא יהיו לי יותר התקפי חרדה, ושבתכלס אני לא באמת בן אדם חרדתי, ושאני לא צריכה לדאוג לגבי זה כי אני סובלת בעיקר מדיכאון וחרדה זה משהו שהוא פחות קשור אליי. אבל אז גיליתי שכשאני יוצאת לעולם ומנסה להתמודד עם דברים, אני מסוגלת לחטוף התקפי חרדה מדברים שהם בתכלס לא כל כך נוראים ולא כל כך מפחידים כביכול, פשוט הם חדשים לי ולא התמודדתי איתם מעולם, ואני לא יודעת איך להתמודד איתם, וזה פשוט כל כך מלחיץ אותי שאני יכולה
להיכנס להתקפי חרדה ולהחליט שאני פשוט נכנסת לחדר שלי אחרי שמשהו מסוים קורה ואני לא יוצאת עכשיו ואני לא רוצה להתמודד עם זה. וזה משהו שלקח לי הרבה זמן להבין, זאת אומרת, כי אני יודעת לזהות אם אני בדיכאון, ואני יודעת שכרגע אני לא בדיכאון, ואם אני לא בדיכאון, אז למה כל כך קשה לי לצאת מהבית? למה כל כך קשה לי ללכת לעבוד? למה כל כך קשה לי לעשות דברים? זה לא דיכאון, כאילו זה לא הדיכאון שעוצר אותי כרגע. אני לא בדיוק יודעת להסביר מה זה. זה כאילו, אלה דברים שלרוב האנשים נראים כל כך מובנים מאליהם, וכאילו לקום בבוקר ולהתלבש ולצאת מהבית. אלה דברים שהם כביכול בייסיק וכולם יכולים לעשות אותם, ולמה אני לא עושה אותם? למה את לא עושה אותם? כאילו, כן, סורי, זה התחבא לי באמצע. אני עובדת על זה, ואני מאמינה שזה ייפטר, ואני יודעת, אני יודעת שזה לא יישאר ככה, זה לא יישאר ככה. לאחרים בחוץ זה נראה כנראה, כאילו, אני לא באמת עושה כלום, אבל... כי כאילו התחלתי לפני שנה טיפול פסיכולוגי במטרה מסוימת, שזה לצאת מהבית, ללכת לעשות שירות לאומי, או לעבוד, או whatever, ועברה שנה, ואני עדיין בבית, כביכול, וכאילו, מה עשית כל השנה הזאת? למה עברה שנה שאת בטיפול פסיכולוגי ואת עדיין בבית? אבל אני מרגישה כאילו כל כך הרבה השתנה בשנה הזאת, כאילו, אני באמת מרגישה שאני במקום אחר ממה שהייתי ממנו. אני מרגישה שהבנתי הרבה יותר דברים, אני חושבת שזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב בתהליך של החלמה. אני מרגישה עכשיו סוג של כמו שחס וחלילה, בן אדם מת ויש את ה... ככה אני מרגישה במוח שלי פתאום. אחרי שפשוט אמרתי את כל הדברים האלה, אז כאילו יש פשוט שקט בלתי מוסבר בתוך המוח שלי. אני לא יודע להסביר, לא משנה. אז כאילו, אני לא יודעת אם תצליחו להבין את מה שאמרתי כאן, או אם התנסחתי בצורה ברורה. למה אני עושה את הסרטון הזה? קודם כל, כדי, you know, זה הערוץ שלי, זה החיים שלי, אני... מספרת פה את מה שעובר עליי. לא כל מה שעובר עלינו בחיים זה הדבר הכי מדהים ומפוצץ, וכמו שאנחנו מנסים להראות שהכל טוב בחיים שלנו כל הזמן, והנה אני מעלה לאינסטגרם תמונה כזאת, והנה אני מעלה לפייסבוק תמונה כזאת, ואיזה כיפי ו... לא. זה בולשיט. קאמן. אז אני מקווה שצלחתם להבין, אולי יש פה מישהו שהוא במצב שלי, בגיל שלי, במצב שלי. אני לא ממש יודעת, אולי זה אפילו עזר למישהו מתוך הזדהות, אני לא ממש בטוחה. פשוט מקווה שהסרטון היה כאילו סבבה ולא כבד מדי. אז תודה רבה שצפיתם, אני הייתי אנדר. תרשמו לערוץ, תלחצו לייק, תעשו פעמון. מה אמרתי עכשיו? תעשו פעמון. ייפגש עם בעל המראה. יאללה ביי.